קח את הבקבוק קולה. אני לא מסור דבר. תקשיב. תרכז, תרכז, לא? הבקבוק הזה, תסתכל, תקשיב, תקשיב, תסתכל על הבקבוק, אתה רואה בקבוק? אתה אומר בקבוק, נכון? אבל הבקבוק, זאת ידיעה, זאת ישות, הבקבוק היא ישות, ישות בקבוק. כן. אבל ישות בקבוק מהי? היא בעצם שילוב של המון ישויות אחרות. נכון. ומה הבקבוק קולה הזה? בבקבוק קולה זה כבר ישות מורכבת משתי ישויות, יש בקבוק, יש קולה, יש ישות בקבוק. יש ישות קולה, יש ישות של בקבוק קולה, נכון? זה שילוב של שתי צורות. נכון. יש צורה של בקבוק, יש צורה של קולה, כשהן מתחברות נהיה צורה שלישית בקבוק קולה. עכשיו. זה שילוב לא של שתי צורות, עכשיו רגע, עכשיו הבקבוק עצמו, הוא עצמו חיבור של המון צורות, של פלסטיק, של צורה, של זה, של חומר. גם של אין, שלא ככה ולא ככה. בסדר, בסדר. והקולה גם יש לו הרבה משמעות. זאת אומרת בעצם שכל ישות היא בעצם חיבור של הרבה ישויות. עכשיו תתרכזו טוב טוב. כשאת חושבת על משהו, את בעצם חובה אותו. את כאילו מתחברת לישות שלו. זאת אומרת, יש לנו אין סוף ישויות, אין סוף ישויות, ויש לנו אפילו דבר שהוא נקרא אין ישות. בסדר? וכשאתה חושב על דבר, אתה בעצם הופך להיות הדבר. זאת אומרת, אם אתה נגיד חושב על כלום, אתה בעצם, הישות שלך מתחברת לאחד, לכלום. אבל מה זה, מה זה בעצם, מה זה בעצם המחשבות? שאלת מה זה מחשבות? המחשבות זה בעצם, מתוך אין סוף יש לנו אין סוף צורות, והצורות כל הזמן עושות כזה נאות בתוך המרחב של הזמן והמקום, לאו דווקא הזמן והמקום הממשי, גם הזמן והמקום כללי, ומתנגשות אחד בשני. וכשהן מתנגשות, הן יוצרות בעצם את המחשבות. מה זאת אומרת? כשאת חושבת, תסתכלו. אני פעם הסברתי לכם שכשבן אדם חושב על קולה, הוא בעצם חושב על אני, חושב על קולה. יש שלושה. אני, הדבר שעליו אני חושב, והמחשבה באמצע. שלושה, תמיד שלושה. אתה אומר שלושה? תמיד? מחולת? זה מה שאני מסביר עכשיו, את ההיפוך. תקשיב, כל דבר שאתה חושב עליו, יש שלושה. אני, הדבר שאני חושב עליו, והמחשבה שמחברת אותה. מה? כן, נגיד רצון, יש שלושה. אני, הדבר שאני רוצה והרצון. אני יכול להיות בלי הדבר, הדבר יכול להיות בלעדיי, והרצון יכול להיות בלעדי שנינו. עכשיו, מה המשמעות? אבל מה קורה? זה מה המשמעות? זה שאלה אחרת. תגיד, אתה חושב שהרצון הכי... מה? זאת אומרת, רצון בלי הדבר, בלי הרצון. ומה זאת אומרת אני בלי הרצון? אם אני בלי רצון, מה משמעותי? אני פה, אני עושה דברים אחרים, לא רוצה. אתה יכול לדמי את עצמך כאן בלי רצון? אתה לא יכול. אתה גם לא יכול לדמי רצון בלי שמישהו ירצה אותו. אתה גם לא יכול לדמי דבר בלי שיהיה מישהו שיתייחס אליו. כי אם אף אחד לא מתייחס אליו, אז מה משמעותו? לא משנה, לא משנה. מה שבאתי לומר, רגע, מה שאני בעצם בא לומר עכשיו זה הסבר אחר. פעם הסברנו שיש שלושה. עכשיו אני מסביר משהו אחר, שמצד אמת אין שלושה. תמיד יש רק אחד. כשאתה חושב על בקבוק קולה, באותו רגע ההוויה שלך היא הבקבוק קולה. אם אתה חושב עליו 20%, אתה הוא 20%. אתה, מי זה אני? אני זאת הישות שלי, שמעורבבת עם שאר הישויות שמחוברות אליי. אוקיי. אני זאת הישות, ההוויה. זה מצד אחד כלום, מצד שני צמצום, אבל מי אני בסוף, לפי מה אני חווה, לפי מה אני מרגיש, לפי מה שאני חושב באותו רגע, כן. אבל תמיד מה אני חושב. אם אני חושב על פיל, אז אתה באותו רגע הופך להיות חלקית פיל. יחסית. תכלס, אם אתה כל היום תסתכל על פילים, אתה בסוף תחווה את המציאות כמו פיל, באופן יחסי. זה כאילו נותן לך יותר, אתה נכנס לראש של זה, אתה... דוגמה, נגיד שאת קוראת ספר סיפורים על אליסה בארץ הפלאות. מה קורה לך? את הופכת להיות אליסה בארץ הפלאות. נכון? רגע, רגע, רגע. נכון, נכון. כמו שאתה רואה סרט, ואתה נכנס לתוך הסרט. לפני שהם עושים את זה, אבל אני רואה איזה משחק. אם אני אומר, אני כאילו בזהות של האני. רגע, רגע, מה אני בא לומר? אבל אני, בזהות של האני, זה אני בלי שום משמעות. לא, אבל שאני אומר, הרי... סתם לדוגמה, יש כאלה שאומר, אני, הוא 90% בן, הוא 100% בן, כאילו אני. אני רציתי להוסיף עוד פעם, תתרכזו טוב, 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 טוב. בשורש,
זה אחד, אין שאלה, אין תשובה וכו'. עכשיו, בצמצום שלנו, המחשבות שלך, אני אסביר לך משהו. את, לפני שהיית, את מורכבת, את כלום במהות שלך, כלום. אבל שלא לך רגשי נחיתות, כולם כלום. בסדר? בסדר, אני משתף אותך, אני משתף אותך. אני רוצה לגלות לך שכלום יש רק אחד, וזה את. עכשיו בוא נתקדם, תראו. במהות הכל כלום. עכשיו, מתוך הכלום הזה יוצא אין סוף צורות. עכשיו, כל צורה בפני עצמה אין לה שום משמעות. כאילו, כיסא, בלי כל השאר אין לו משמעות. אם נוריד, אם ניקח במילון את כל המילים ונשאיר רק כיסא. מה זה כיסא? אפשר לקבל חידות ולכלום המוחלט. יש משמעות? אני אומר לך תמיד, עוד פעם, גם כלום משמעותו זה ביחס לשאר הדברים. אם תמחק את שאר הדברים, לא משמעות לכלום. אמרנו שהכלום, משמעות היה... עניתי לך כמה פעמים. אתה רוצה משמעות מוחלטת? המשמעות המוחלטת היא כלום. אין משמעות מוחלטת, בסדר? אתה רוצה להתחיל? אין, אין. אתה רוצה משמעות יחסית? זה לא נכון גם אין. לא, אבל לא נעבור עכשיו נושא. עוד פעם, אני רוצה להסביר על המחשבות. עכשיו, מה קורה? יש אין סוף, שאין סוף, כשכולם ביחד, כשיש אין סוף דברים ביחד, זה כלום. יש אין סוף צורות. אם נשים אין סוף תמונות אחד על השני, מה נקבל? כלום. נשים את כל התמונות האפשריות. אם נשים את כל הדברים האפשריים באותו מקום, מה נקבל? שום דבר. אילו לא נקבל שום דבר, מה קיבלנו? עכשיו, לכאורה מישהו יגיד, אם נשים את כל הדברים באותו מקום, נגיד, נשים את כל התמונות אחד על השני, נקבל בסוף תמונה שחורה, נכון? אז קיבלנו צבע שחור. אוי, זה לא נכון. למה? אתה שומע, תרכז. אם נשים את כל התמונות, את כל המחשבות אחת על השנייה, מה נקבל בסוף? כאב ראש אולי. לא יודע. לא, כי אין לך, לא, אני רוצה להסביר אותם. בוא נגיד, ניקח תמונות. תמונה. ניקח תמונה, נעשה לה תמונה. ניקח עוד תמונה, שתי תמונות. עכשיו ניקח את זה, נעשה לו שקיפות 50% ולזה 50% ונחבר. מה קיבלנו? תמונה חדשה. נוסיף עוד תמונה 50%. כל התמונות, ניקח אין סוף תמונות. לא, אנחנו בסוף נקבל תמונה שחורה. אז למה אני אומר שאני מקבל שום דבר? למה? אני רוצה להסביר. כי לשים את הכל באותו מקום, זה אומר לשים את כל הדברים וגם את ההיפוך שלהם. כאילו, תוסיף לפה לחדר את כל הדברים ואת השלילה שלהם. תשים פה פיל ו... לא נכון. כי פה אין כלום. אם תיקח את כל התמונות ואת הנגטיב שלהם, ותשים את הכל בבת אחת, לא תקבל שום דבר. לא יהיה לזה לא צבע שחור ולא צבע דבר. לא, אמרת תמונות, פתאום אמרת גם את הנגד שלהם שלא קבל. יש פיל, שים את הפיל ואת השולחן, את האין פיל. אני מסביר לך עוד פעם. אני ברחתי. כשאני אומר שהחיבור של כל הדברים הוא כלום, בוא נסביר. כשאני אומר החיבור של כל הדברים הוא כלום... אתה יודע על המציאות, לא תמונות של תמונות. מה שאתה רוצה אני מדבר, זה נכון? כמו שאני אומר... אתה אומר שאתה דברים תמונות, אם אתה שם תמונות בנגע, אתה עצר עוד משהו שקוף. אני רוצה להגיד מה הבא. אבל למה אתה מספר תמונות, תמונות פיזיות? יכול להיות שבגלל שאנחנו נכנסים לדברים שלו. כן, כן, ביקולות, הנה, היא גילתה את התסבוכת. לפני שהיא פגשת אליי פרסודת. השקוף הוא ביטוי לזה, שזה כבר, זה אני אומר. זהו. אני לא יודע שקוף, גם שקוף זה הדגרה. אני הבנתי לך, שביעת שקוף, אני אגיע כיסא עכשיו, והכיסא בפני עצמו הוא כלום, אין לו כלום. טוב, טוב, בוא נתקדם. מי שאלה מתקדם? בוא נעבור, סנדר, הנה, היא אמרה, להמשיך משם, נמשיך משם, ואז נחזור על זה עוד פעם. ואז תגיד שלא מבינה, ואז תגיד לא פעם, נמשיך משם. עכשיו בוא נתקדם, בוא נתקדם עוד פעם. יש אין סוף שזה אחד, אחד. מה זה אומר אחד? זה אומר אחד, אבל פשוט... סיילנס. עכשיו, אבל זה עוד מוגדר. כי מצד אמת אחד זה אומר לדבר. אולי אחד זה לדבר. אולי. וגם להגיד שאחד זה לשתוק זה גם כן לא נכון. עכשיו בוא נתקדם. מהאחד הזה יש אין סוף ישועות. את יודעת מה יש באחד? את יודעת מי את? מי היית לפני שהיית? היית הכיסא וזה וזה. הכל ביחד. כאילו יש חומר אחד, שמן עשוי הכל, שאת אחד ממנו. זאת אומרת, שלמה את עשויה, מה המהות שלך, הכל בבת אחת. עכשיו, מתוך הכל בבת אחת הזה יוצא אין סוף. למה אין סוף? אולי יותר. כי אין סוף זה הכי גדול. אז אין סוף. אין סוף צורות. איזה צורות? הכל. צבעים, צורות, צלילים, מחשבות, רגשות, תחושות, מה זה? הכל יש שם. הכל, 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 הכל. וזה יוצא. עכשיו, כל דבר בפני עצמו אין לו שום משמעות. נגיד, כעס על מזג האוויר. זה צורה. יש כעס על צבע הריהוט, ויש כעס על מזג אוויר, שתי צורות שונות. יש גם רק כעס. יש כעס ויש גם רק ריהוט.
כל דבר זה בפני עצמו. עכשיו, יש אין סוף צורות, עכשיו. כל דבר בפני עצמו, מה משמעותו? אין לו שום הגדרה, אין לו שום סביבו. נגיד לדוגמה, בן אדם נגיד שנמצא בבית לבד, ולא הולך לשיעורי הקבלה, מה משמעותו? הוא כלום, הוא מרגיש לו כלום, נכון? אבל מה זה מדבר שאתה מרגיש את הכלום? אתה אלוהים. אם אתה באמת כלום, אתה אלוהים, כי אתה כלום. כלום, מה זה כלום? להיות כלום, זה אלוהים. אבל מה הבעיה? שאתה בבית, יש לך מלא דברים, שאתה מרגיש שהם שונים ממך, ואז אתה מרגיש לבד. אז אתה אומר, אני צריך ללכת לשם כדי להרגיש ביחד. אתה בבית. אתה אומר, תראה איזה בודד אני. אני לא יכול לדבר עם הכיסא, אני לא יכול לדבר עם הקיר, אני לא יכול לדבר עם התמונה. תראה איזה בודד, תראה איך אני שונה. תראה איך אני שונה מהעולם. כן, עכשיו, בגלל שאתה שונה ממה שיש סביבך, בגלל שיש שונה, בגלל שאתה שונה, אז אתה אומר, אני מרגיש בודד, אני מרגיש מבודד, אני מרגיש שאני שונה. צריך ללכת לשם שירקדו איתי, שיגידו לי שאני נחמד, ש... עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, כל... לא, מה שבאתי לומר זה שאם באמת אתה מרגיש מבודד, אז היית מגיע לכלום, ואז לא הייתה שום שאלה. ואז היית הולך גם כאן. ככלום. אולי. עכשיו בוא נתקדם. ואז היה אחד שלך הולך ואחד שלך לא הולך. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, הישועות האלה הן אינסופיות, יש אינסוף ישועות, וכל צורה בפני עצמה אין לה משמעות מוגדרת. תראי, כיסא, אם נמחק את כל המילים במילון, הוא עדיין יהיה קיים, אבל לא נדע מה הוא. זאת אומרת, אני אתן דוגמה, נגיד צבע שחור וצבע לבן. עיוור לא יודע להבדיל בין צבע שחור לצבע לבן, אבל אם כולם היו עיוורים, לא היה צבע שחור וצבע לבן? היה. אלא מה? שלא ידע לזה משמעות. זאת אומרת, שימו לי, בצבעים יישארו קיימים, רק שאין איזשהו משמעות, כי אף אחד לא יודע להבדיל ביניהם. זאת אומרת, הכיסא, אם לא יהיה שום דבר סביבו, הוא יהיה קיים, רק שלא תהיה לו שום משמעות עבורנו, או עבור מישהו. עכשיו, מה שקורה, זה שהצורות האלה מתחברות אחת עם השנייה. יש אין סוף צורות, ובתוך הצורות האלה כבר יש צורות מחוברות. יש צורות פשוטות וצורות מחוברות. שזה עוד פעם אנחנו מסבכים את זה. ואני בא לומר בפשיטות, הצורות מתחברות אחת עם השנייה. כששתי צורות נפגשות, כשכלום, תסתכלי. תרכזו טוב, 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 תתרכזו. יש לנו כלום. ממנו יצא אין סוף צורות. עכשיו, כל צורה בפני עצמה אין לה שום משמעות. כשלוקחים צורה שאין לה משמעות, ולוקחים עוד צורה שאין לה משמעות, ומחברים אותה, מקבלים צורה עם משמעות. ראיתי את זה. עוד פעם, עוד פעם. זה הסבר נכון. יש פה כלום. כן. יש פה עוד כלום. מחבר אותה, מערבב, הופ, הנה יצא משהו. איך יכול להיות, אבל זה כלום. זה חיים שהייתה רק זה. אני אסביר את זה עוד פעם, ותקשיבו את זה עוד פעם. יש ויש, התחלו. זה היה אחד, סוף כלום שניים. לא, זה ביטוי של, זה ביטוי של. זה יוצר יש. ותכף תבין למה זה ביטוי של. יש לנו אחדות מוחלטת. מה זו לא אחדות מוחלטת? הוויה אחת, שבה אין הבדל בין דבר לתוכו, הכל נמצא באותו מקום, הכל נמצא באותו זמן, אין שום הגדרה. מתוך זה, התפצל לנו לאין סוף מקום ולאין סוף זמן, ובכל מקום, בכל זמן יש משהו. בסדר? עכשיו, כל מקום וכל זמן בפני עצמו, אין לו שום משמעות. נכון? אם תיקח נקודה במקום ובזמן, בפני עצמה, מה משמעות? ולא משנה מה יש שם. בפני עצמה, כאילו, אם תסתכל רק על דבר אחד, לא משנה על מה, תסתכל רק עליו, ולא תדע שום דבר סביבו, אתה לא יודע מה הוא. עכשיו, ואף על פי כן, אם אתה לוקח דבר שבפני עצמו אין לו משמעות, ובפני עצמו אין לו משהו לזה, ואתה מחבר אותם, נוצר לך משמעות. שזאת בעצם המחשבה. עכשיו, כשהישות שלך מתחברת עם הישות של הבקבוק, זה נקרא אני חושבת על בקבוק. אני מתאחדת עם הבקבוק. כאילו יש ישות, אני כאלוהים, יש בתוכי אין סוף צורות, אחת מהצורות זה בקבוק, אחת מהצורות זה קולה, אחת מהצורות זה אני. כשהם מתחברים, קוראים לזה אני חושבת על בקבוק קולה. לא? זה אחד. עכשיו, אלא מה? שאת כל פעם מחליפה צורה. את פעם מתחברת לצורה של בקבוק, ופעם מתחברת לכיסא, פעם את מתחברת לשמיים. זה הכל חלקים בתוכך. תסתכלי. אני אתן לכם דוגמה. אלוהים רצה לראות עצמו. והכל זה בדימויים שלנו, כי באחדות אין שום דוסים. ואי מה רצה? לראות את עצמו. עכשיו, הוא ניסה לעמוד מול המראה, ולא הצליח למקום גדול. אז הוא חילק את עצמו לנסוף חלקים,
עכשיו, שאת מסתכלת לשם, כל מה שאת רואה זה חלקים שלך. שלך. את כן, את זה אלוהים. את זה אלוהים. ואת חלק, את זו, זה חלק מאלוהים, ממי שאת באמת. וכל מה שפה זה חלקים ממי שאת באמת. תן לך דוגמה, נגיד שמישהו אומר לך, נגיד שאת לא צריכה כלום, הנה, צריכה, לא צריכה, לא צריכה, תקשיב. נגיד שמישהו, נגיד שמישהו אומר לך, יש ג'וק על הרצפה, צריך לנקות אותו. נניח.